גם לא היה פער גדול כל כך בין הטייטל של שר בממשלת ישראל לבין הערך שהוא מביא תחת הטייטל הזה. השר לביטחון לאומי בעצם מזיק לביטחון הלאומי של ישראל. זה באמת אמירות שערורייתיות, ובמינימום הן לא נכונות. זאת אומרת, הנשיא ביידן עמד לצידה של ישראל מאז ה7 באוקטובר באופן חסר תקדים, מאז ההיסטוריה של קום המדינה, יש לומר. בכל הערוצים, אם זה בערוץ ההתחמשות, אם זה בערוץ הדקלרטיבי של מתן לגיטימציה מלאה לישראל להגן על עצמה, זה פשוט חוטא לאמת. הגיע לכאן יומיים אחרי, או 3 ימים אחרי אירועי 7 באוקטובר. נכון, הייתה פה באמת, היו פה כמות של ביקורים והצהרות וחיבוק כל כך חזק, שזה גם אמירה שהיא חוטאת לאמת, אבל גם אמירה שהיא פשוט הרסנית לביטחון הלאומי של ישראל. מסכימה עם מה שאמר רוני, שהתגובה רפה מדי של ראש הממשלה? התגובה בהחלט רפה מדי. מה שהייתי מצפה מראש ממשלת ישראל, שהוא יגנה במיידי בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, כדי שבוושינגטון ישמעו מיד מה בעצם מדינת ישראל באמת חושבת על ביידן. כן, אני רק רוצה להוסיף גם עוד מילה על האשליה הזאת, שאם טראמפ ייבחר, אז בעצם יהיה לנו יותר מרחב תמרון. טראמפ זה 2 מדינות לשני עמים, אם אני לא טועה, נכון? אז הפעם האחרונה שבדקתי, תוכנית המאה, וקושנר חתנו, קידם בצורה מאוד אגרסיבית את פתרון שתי המדינות, ואני רוצה עוד להגיד מילה על האישיות של טראמפ, ומאיפה הוא הגיע. טראמפ הוא דיל מייקר, ולא ממש מעניין אותו כל מיני רגישויות פוליטיות כאלה ואחרות. אם הוא ייבחר, אני לא חושבת שיהיה לנו בהכרח יותר מרחב תמרון, אם כבר, אולי פחות.